כולכם באים לגיימפוד, פודקאסט של בלוג המשחקים גיימפד, אני עידן זרמן ואיתי עופר שוורץ, עידן דקל, דמיין, איך אומרים את זה בדיוק? זה תכלס דמיין, אבל אני כבר שמעתי הכל, אז אני מוכן להכל. סבא, אז תספר קצת, מי אתה? מאיפה אתה מגיע אלינו? מה מביא אותך לפודקאסט נכבד זה? בגדול אני מגיע מארגנטינה, ממש בהתחלה, אבל אם נקפוץ כמה שנים קדימה, אני היום מנהל את אתר GameCOIL, זה אתר שאני הקמתי עם אח שלי לפני שנה וחצי, ובין היתר מעורב גם במגזין החדש שהוצאנו עם ידיעות אחרונות, מגזין גיימס. מעולה. כן. נשמור לדבר על זה אחר כך קצת, אחרי הקטע שבו כל אחד מדבר מה הוא שיחק השבוע. בכיף. אז עופר, מה אתה שיחקת השבוע? אני שיחקתי הרבה דברים. אבל לפני שאתם מתחילים להגיד, לא עופר, יש מלא זמן פנוי, אני שיחקתי קצת בכל אחד מהם. אוקיי. שיחקת קצת ב-35 משחקים שונים, יש לך עדיין הרבה זמן פנוי. זה נכון. לא, שיחקתי קצת ב-3 משחקים שונים, שיחקתי גם קצת בדאוס אקס, זה כזה ברקע רץ עד שאני אסיים אותו. על אסאסינס קריד 2 כתבתי פוסט, יש לי עוד הרבה מה להגיד עליו, אבל... רגע, אתה המשכת לשחק בו מעבר כאילו למה שהם... כתבת בפוסט? מעבר לחמש שעות הממש גרועות הראשונות, לא. הבנתי. אז אתה לא אוהב את אסאסינס קריד 2. לא. זה לא רק מה שכתבתי בפוסט. זה מה שכתבתי בפוסט, התמקדתי ספציפית בפתיחה שלו, שהיא לא נכונה מהרבה בחינות, אבל... גם מבחינת המשחקיות, לדעתי, יש בו כל מיני בעיות. טוב, לא יודע. גם ביקשו שנדבר על זה, למרות שאני לא יודע מה כל כך יש להוסיף על מה שכתבת בפוסט ההוא, אבל אתה יכול אם אתה רוצה לספר עוד 3 דברים גורים אחרים באסאסינס קריד 2 או משהו כזה. אוקיי, אני אשמח לעשות את זה, אני אוהב לספר על משחקים גורים. לא שמנו לב. אז אוקיי, אז נקודה ראשונה זה הקרבות שהם לא מעניינים פשוט. כל אחד מהאספקטים של המשחק, של Assassin's Creed 2, אז מזכיר לי מאוד משחק אחר ששיחקתי לאחרונה, ועושה את אותה מכניקה הרבה הרבה יותר טוב. הקרבות, למשל, הם מאוד מזכירים את הקרבות בארקם אסיילום, אבל בלי הבנייה של הקומבואים, שזה רוב הכיף בקרבות בארקם אסיילום. אז פשוט, אני לוחץ על כפתור, באיזשהו שלב הקרב נגמר וניצחתי, וממשיכים הלאה. מעניין אותי, כאילו, זה משחק שקיבל ביקורות יחסית טובות, מעניין אותי מתי שהוא... מאוד טובות. כן. אני באדם שדיבר רעה על Assassin's Creed 1, אבל כולם אמרו לי, ידוע שזה רע, אבל אל תדאג, המשחק השני משתפר והוא הרבה יותר טוב, הם ידעו לשפר שם את כל הדברים הרעים, והנה אתה בא ואומר לי, נה. אז הקרבות משעממים, אבל אין הרבה מהם, זה לא מאוד נורא. מה שכן נורא זה ה-free running. שהפרי ראנינג הוא פרי ראנינג, כמו מירורס אג' וכמו פרינס אוף פרשיה, אבל אתם שיחקתם במירורס אג', נכון? כן. בכלל לקחתי את מירורס אג' בכלל. לא שאלה, גם במירורס אג', גם בפרינס אוף פרשיה, יש את הקטע הזה של רצים, אז צריך כזה לרוץ על קיר, לקפוץ, להתהפך, להתעלות וזה. באסאסינס קריד איך שזה עובד זה שלוחצים על כפתור ועל כיוון ופשוט מחשבים. משאירים את הכפתור לחוץ, ואצי עושה את כל העבודה בשבילך. אז... זה לא נשמע לי בהכרח רע יותר. כאילו... היה... זה לא מעניין. זה פחות מעניין. זה סתם... זה מאבד את כל האתגר של המשחק. או שזה לא המקום שבו המשחק רוצה לשים את האתגר שלו. כאילו, היה לי... טוב, אני אנסה למצוא את זה ללינקים בפודקאסט. היה איזשהו קומיקס שיצא לפני... לא זוכר כמה זמן שבדיוק מראה ההבדלים בפרי ראנינג בין Assassin's Creed ל-Mirror's Edge. ואז מראים שם את שניהם עושים אותו תרגיל, שבאסאסינס קריד אתה לוחץ על X והוא עושה הכל, ובמירור זד אתה צריך X, לא יודע, right trigger, left trigger, Y, ללחוץ מהר לעשות את הג'ויסטיק משהו למנוס. כי שם א' יש את האתגר ואני אוהב אתגר, וב' אתה מרגיש כאילו אתה עושה משהו, לא כאילו אתה סתם אומר לעצמו טוב, אני רוצה שתהיה שם, והוא כבר עושה הכל בשבילך, אז בשביל מה המשחק? אני רוצה לעשות פה משהו. הבנתי. אבל מה שעוד יותר מעצבן אותי בפרי ראנינג, זה שכפתור, מה שצריך להחזיק בשביל הפרי ראנינג זה את ה-right trigger ואת ה-A, לחוצים ביחד. מה שאומר שאי אפשר תוך כדי לכוון את המצלמה. אז אם רוצים לרוץ ותוך כדי רוצים להסתכל קצת הצידה או לראות, להסתכל למטה, לראות אם יש לאן להמשיך או ליפול לזה, לא, אי אפשר. צריך לעצור את הפלואו
להסתכל מסביב, ואז להמשיך לרוץ. ופרי ראנינג בלי פלואו זה לא שווה כלום. טוב, אנחנו רוצים למצוא מישהו שכן אוהב את המשחק כדי שתעשה איתו פוסט שיחות על, שבו אתם מתווכחים על אם המשחק הזה טוב או לא. יכול מאוד להיות. אני בטוח יש אנשים שאוהבים את המשחק הזה. כן, אני נמצא מישהו עם סנאטים נמוכים מספיק. דורון, למשל. סתם, לא יודע, נמצא מישהו שאוהב את המשחק. אוקיי. זה בטח לא יהיה כזה קשה. מה עוד? אוקיי, אז זה על Assassin's Creed 2. אז אחרי שנמאס לי ממנו, התחלתי את Dante's Inferno, גם באדיבות ה-30 degrees בטכניון. הוא כידוע סוג של God of War לאקסבוקס, כאילו God of War שקיים גם לאקסבוקס, שזה כנראה היתרון היחיד שלו על God of War. הוא כן, הוא מאוד מושך אותי כי הוא משחק קשה, ובאמת יש בו קטעים מאוד קרבות קשים ומאתגרים, ואני אוהב משחקים קשים כאמור, אבל הוא גם יכול להיות מאוד, הוא כאילו לפעמים קצת מתבלבל בין קשה ומבאס. למשל כשיש איזה קרב ממש ארוך וחלק מהאויבים בו יש להם איזה מכה כזאת שמורידה, במכה אחת הם מורידים לי 3/4 health bar. כמו בחיים. אז זה אומר קרב אחד, כן, כמו בחיים. לא, אבל זה אומר שאם במקרה, במהלך הקרב הזה, זה קרב של איזה 5 דקות, פעם אחת פספסתי ונפגעתי מהמכה הזאת, אז זהו, להתחיל את הקרב מחדש. גם אם הלך לי מושלם עד אותה נקודה. זה לגמרי נכון. וזה לא, זה לא משהו שקיים בדרך כלל במשחקים מהסוג הזה, ובמשחקים מהסוג הזה אני מתכוון ל-God of War. כאילו, מהתחושה שלי, דנטה מנסה פשוט להעתיק כל מה שהוא יכול מ-God of War, בלי שהוא יצטרך לשלם על זה. משהו אחד שהוא לא העתיק מ-God of War, וחבל, זה את הקומבואים. כאילו... יש קומבואים? לא. יש מהלכים, אין קומבואים. יש מהלכים? או... לא, לא, סליחה, שוב. אוקיי. God of War, יש שני כפתורים של התקפה, ויש כל מיני שילובים שלהם שיוצרים קומבואים. אוקיי. Dante's Inferno, איך זה עובד, זה שיש שני כפתורים של התקפה, כל אחד מהם עושה משהו אחר. יכול להיות שיש שילובים שלהם שעושים דברים, אבל אני לא יודע את זה. וחוץ מזה אפשר לקנות עוד בנקודות, כאילו בסולס, אפשר לקנות עוד מהלכים יותר מתוחכמים, אבל הם עדיין לא קומבואים. זה סתם, כאילו, תעשה לחיצה ארוכה על Y כדי לעשות משהו, או דברים בסגנון הזה. אין קומבואים. אני לא יודע מה ההגדרה שלך לקומבו okay, כל כך, זה, אבל יש שם תעשה... הרבה משחקי... קומבו זה, נגיד, God of War יש, אומר לך, תעשה ריבוע ריבוע משולש, אז הוא עושה ככה, ותעשה ריבוע משולש ריבוע ריבוע, אז הוא עושה איזו התקפה אחרת. דברים okay, כאלה. אוקיי, אז האם יש הבדל בין תעשה ריבוע משולש ריבוע ריבוע, לתעשה XXXX? זה שונה מבחינתך? לא. אבל... אז זה קיים? לא. אוקיי, בוא נעשה רגע שוב את הדיון הזה. זה לא איזה רצף של מכות שעושה משהו, זה הרבה מכות, הרבה סוגים של מכות מיוחדות, שכאילו אי אפשר לשלב ביניהם. אין את הזרימה של הקרב, שאתה עושה את הקומבה אחד ואז ומכות ו... אני לא, אני חושב שכן. קשה לי להסביר את זה בלי להראות לך ממש. לא התקדמתי יותר מדי, אבל הסתכלתי על הרשימה של האפגרייטס גם הלאה. אוקיי. קשה לי להסביר את זה בלי להראות לכם מול העיניים. תסתכלו על הרשימה של הקומבואים, נגיד בביונטה, ואז תסתכלו על הרשימה של הקומבואים בדנטז אינפרנו. אין מה להשוות. אוקיי, אני יכול לקבל את זה. אבל אני, בינתיים הוא משחק טוב חוץ מהקטע הזה של הקומבואים. וקרב אחד פה ושם שהוא מבאס כזה. איך שאני אוהב את זה שאופר הוא סוג שלה, הוא היאצי שלנו. הוא תמיד ייקח משחק טוב ויגיד כמה הוא מאפן. זה יפה. רק הוא מדבר פחות מהר. נעבור למה שמעניין את כולם לשמוע, שהם לא יכולים בלי זה. הבטא של דארקספור, אז שיחקתי בבטא של דארקספור, היה בטא פתוחה שבוע שעבר. כן, אני ראיתי הדבר הזה ואז חשבתי, אני עדיין צריך לסיים ב-GTA 4. ואז התעלמתי בזה. ראיתי את הדבר הזה ואמרתי, טוב נו, אני אנסה איזה שעתיים שלוש לשחק בזה. אוקיי. אתה לא אוהב את זה. לא, אז יש להם רעיונות נחמדים. ואני שקלתי באמת להמשיך את זה רק כדי לראות לאן הם מתקדמים זה ולאן זה הולך להגיע. מה ששבר אותי סופית, הנקודה שבה אמרתי, אוקיי, לא אין מצב שאני ממשיך לשחק במשחק הזה, היה שחזרתי לספינה שלי אחרי המשימה הראשונה. כדאי לה שתגיד מה זה דארקספור. אוקיי, כן, אני אסביר מה זה דארקספור.
אבל זה לא באמת חשוב. זה קצת חשוב. האמת היא שאני יודע רק מסקרינשוט מה זה דארקספור, אני כמעט ולא התעניינתי בו בכלל. אוקיי, אז הדבר הראשון שאני רוצה להגיד על דארקספור, לפני שאני מסביר איזה משחק זה, זה שכל פעם ששמעתי במהלך המשחק את המילה דארקספור, לא יכולתי שלא לחשוב על דרגון אייג'. אוקיי. וזה עוד, אלה האויבים במשחק, קוראים להם דארקספור, לאויבים. זה לא דארקספון? בדרגון אייג'? כן, ובדארקספור זה דארקספור. אה, אוקיי. שזה אותה מילה. זה מאוד שונה. שזה ספור לספון. זה נכון. אז המשחק הוא סוג של דמוי דיאבלו שכזה. יש בו שני דברים שמייחדים אותו מדיאבלו וכל הכפילים שלו שיצאו. אחד זה שהוא משתמש במנוע בקריצ'ר קרייטור של ספור, וכל במקום אייטמס ושדרוגים וכאלה, מה שאוספים ומציידים אחר כך זה פשוט איברים. וואו. כן, אתה מוצא במפה איזה מין יד כזאת שמתחבר, או חתיכת ראש או משהו כזה. זה can go wrong in so many ways, אבל עזוב. אני רק עכשיו הבנתי שדארק ספור מבוסס על ספור. באמת? כן. הוא מבוסס באופן מאוד חלש, כן. הוא קשור לספור. כאילו אני גם שכחתי מקיומו של ספור עד עכשיו. אני ממש מתפלא שכאילו הם רוצים, מאוד חשוב להם שהמיתוג של זה יקשר אותו ביחד עם ספור. זה לא שספור היה כזה משחק שזכה לקבלת פנים טובה, כאילו... הרבה אנשים חיבבו אותו, אבל בסך הכל היחס אליו היה די פושר. היחס אליו היה בעיקר כועס, בגלל הדיארמה המסריח שלהם. כן, זכור לי משהו כזה במאומם. הוא היה משחק די נחמד בסך הכל, אבל אוקיי. אבל בכל מקרה לא, אז דארקספור לא מתייחס אליו בכלל. חוץ מהעניין של הקריצ'ר קרייטור שם. יש לך מושג אם לפחות אפשר לשתף יצורים באיזושהי צורה בין ספור לדארקספור? זה אני לא יודע. אבל תחושה שלי שלא, כי יש כזה דמויות מאוד ספציפיות שאפשר לשחק איתן בדארקספור, ורק מעבר לזה בונים עליהם עוד ועוד איברים וחלקים. אוקיי. טוב, זה קצת חבל, כי כאילו אחרת אז היה להם המון המון תוכן שכבר נוצר עבור ספור שהם יכולים להמיר לתוך המשחק. כן, אני לא יודע, יכול להיות שיש, אני לא ראיתי שום דבר כזה וגם לא התעניינתי יותר מדי. גם ככה יהיה אפשר להבין את הקשר בין שני המשחקים. כן. אני חושב שהם די לא כל כך חשוב להם להדגיש את הקשר בין שני המשחקים. חוץ מבשם. חוץ מבשם, כן. אוקיי. הדבר השני שמיוחד יחסית בדארק ספור זה ש... בכל רגע נתון יש כאילו איזשהו מלאי של יצורים על הספינה, וכל משימה שהולכים אליה אז צריך לבחור שלושה מהם שהם משתתפים במשימה, כאילו הם אלה שיורדים לשטח, ובכל רגע נתון שולטים באחד מבין השלושה ואפשר להחליף ביניהם, ותיאורטית כל אחד יש לו יכולות שונות וכיוון שונה ומשתמש ביסודות שונים או משהו כזה. פרקטית בכמה משימות שעשיתי, בקושי הייתי צריך להשתמש בזה. לכל אחד גם יש health bar שונה ומנה bar שונה, וזה כאילו נגמר אחד, אז אפשר להחליף מהר לאחד האחרים. אבל כאמור, הקרבות לא היו באמת קשים ברמה של שנצטרך להחליף הרבה. והתחלתי להגיד קודם שמה ששבר אותי סופית, היה שכשחזרתי לספינה אחרי משימה, ורציתי לצייד את כל האיברים שהם בעצם ציוד שאספתי במשימה. זה עדיין נשמע מטריד כשאתה אומר את זה. מה אני אעשה? זה הם עשו, לא אני. אז בגלל שזה משתמש בקריצ'ר קרייטור ובלגנים וזה, אז אי אפשר לצייד את כל האיברים האלה במהלך המשימה, צריך לחכות עד שחוזרים לספינה. כבר קצת בסה, אבל בקטנה. ואז כשחוזרים לספינה, אז יש את המסך של הבחירה של ה-Heroes, ה-Heroes האלה היצורים שנלחמים, ואז מה שעושים זה בוחרים Hero מסוים, לוחצים על Edit, ואז יש איזה מין סרטון כזה של איזה 5 שניות של כזה שעובר בתוך הספינה, ואז נפתח המסך של האדיטור. כמה פעמים ראית את הסרטון הזה? משהו כמו 7-8 פעמים עד שנמאס לי ויצאתי מהמשחק. כי מה, אספתי עכשיו, חזרתי עכשיו ממשימה, אספתי איזה 20 אייטמס חדשים.
אני רוצה להחליט איזה מהם לשים לכל אחד מההירוז שלי. אני לא יכול לעבור ביניהם במסך של האדיטור, אני צריך לחזור למסך של ההירוז, לחזור למסך של האדיטור, וכל מעבר כזה זה 10 שניות. אמרתי, טוב, לא צריך, יצאתי מהמשחק. הבנתי. שמעתי דווקא הרבה ביקורות שאומרות שהמשחק, לפחות הבטא, המשחק קצת קל מדי, אתה ראית כן, את כן. זה שם? הוא, אמרתי, אף אחד מהקרבות לא היה באמת מאתגר. טוב, זה יכול להיות. זה יכול להיות שזה כן משתפר אחרי, לא יודע, שעת משחק הראשונה או משהו כזה. יכול להיות, אני... אין שום סיכוי שאני אשחק מעבר למה ששיחקתי עד עכשיו. בגלל הקטע הזה עם האדיטור. באמת, אני לא מבין מה הם חשבו לעצמם. זה בסיסי! אני רוצה לפתוח את המסך של האינבנטורי, זה משהו צריך להיות מיידי, לא 10 שניות. כנראה שמה שהיוצרים של ביונטה חשבו לעצמם, שהם עשו קומבו ללעבור קאצינס. כן. אי אפשר לדלג אגב על החמש שניות האלה. כן, ברור, אחרי כן. Goes without saying. כמובן. טוב, נמשיך קצת מהר, כי יש לנו הרבה דברים זה. דמיין, מה אתה שיחקת בשבועיים האחרונים? ואם אתה רוצה להגיד על זה בכלל, כי זו פעם ראשונה שאתה מתארח פה. דיגר. אז התחלנו בדיגר, סתם, באמת, השבוע דווקא אני כבר רוצה לסיים את קילזון 3. עכשיו, אני לא משחק בו בגלל שהוא משחק כזה מדהים, הוא משחק טוב, אבל פשוט אני מרגיש שהפלטינום שם קרוב. ועדיין אין לי פלטינום, אני חייב להגיד אין לי פלטינום, אז אני חושב שבמשחק הזה אני אשיג אותו. טוב, האמת היא שאין טעם שנסביר מה זה פלטינום, כי אני מניח שכל המאזינים שלנו יודעים הרבה יותר טוב מאיתנו מה זה פלטינום, כי לאף אחד מאיתנו אין פלייסטיישן. בוא נסביר לי מה זה פלטינום. אוקיי. רגע, דקל, אתה לא מהמאזינים שלנו? דקל לא מאזין לנו אף פעם. זה נכון. כן, you were saying? בפלייסטיישן 3, לרוב המשחקים יש מה שנקרא טרופיז, שזה פרסים שאתה מקבל על כל מיני הישגים בתוך המשחק. כן, achievement של... תגיד achievement. כן, achievement. הם קוראים לזה טרופיז, אז אני נאמן לשם. לא, achievement, טוב, סתם. כך אומרים ביפנית achievement? מה? כך אומרים ביפנית achievement? טרופיז? כנראה. אוקיי. אז פלטינום במשחק מסוים, זה אומר שהשגת את כל הטרופי/achievement שיש במשחק להציע. גם את הכי קשים. אז בדרך כלל מאוד קשה להגיע לפלטינום, אבל... פשוט קילזון 3 לדעתי הוא משחק מאוד קל, אני התחלתי אותו על הרמה הכי קשה ובאמת שהוא לא מאתגר יותר מדי, בניגוד נגיד לכל ה-Call of Duties וה-Bad Company 2 שכשאתה עושה את זה על הרמה הכי קשה אתה צריך לעשות כמה וכמה ריסטארטים למשימות, אז בגלל זה אני, וגם בגלל שהוא כיף, אני מקדיש לו עכשיו את רוב תשומת הלב על הפלייסטיישן. כמובן את World of Warcraft שאני כבר 4 שנים רצוף משחק בו ש... בלי הפסקה, כן? כן, בלי הפסקה ממש. פה ושם פיפי, אבל בקטנה זה... גיליתי שאפשר להוציא את זה בזהה פשוט. אם אתה באמצע רייד. להזיע הרבה ואינפוזיה וזהו, אתה יושב 12-14 שעות רצוף. אין שום סיבה, כן, כן. אוקיי. לפעמים הפסקות חשמל אתה יכול לנצל לדברים אחרים, אבל בגדול... כן, בהפסקת חשמל פגשת את אשתך לעתיד. נכון, נכון. אפילו אנחנו מתחתנים בהפסקת חשמל, זה הכל מתועד עם התשתיות פה בכפר סבא. סבבה. והמשחק השלישי שאני משחק בו, זה לום. עכשיו, אני לא יודע כמה אנשים מכירים אותו. אפרופו טיגר, כאילו, אם כבר חוזרים לתקופה הזאת. זה משחק הרפתקה שיצא ב-1990, ואני זוכר שהיה לי את הדיסקטים, ובאחד מהם הייתה מין שריטה כזאת, אלה היו הדיסקטים הגדולים עוד, לא 1.44, 1.2. זה הגיע ל-4 דיסקטים או משהו כזה. כן, משהו כזה. לא היה לי יותר? אוקיי. זכרתי את זה כמשחק באמת מרובה דיסקטים. לא, זה לא, הוא לא מדבר על הגרסה המדובבת. הגרסה הראשונה של המשחק. הראשונה, המקורית, כן. כן, אוקיי. 4 דיסקטים. אני חושב שזה נכנס לי ב... בציפורן. משהו כזה, כן. אם יש לך מקרה צ'יפ של 16 ג'יגה על הציפורן, זה נכנס לך שם. כן. אז באחד הדיסקטים האלו אני זוכר שהיה איזושהי שריטה והוא לא קרא אותו הקונן, הוא היה עושה את הרעשים האלו ולא היה קורא אותו, אז היה איזשהו שלב המשחק שלא הייתי יכול להגיע אליו, אז אמרתי, טוב, אחרי 21 שנה הגיע הזמן לסגור את הפינה הזאת, אז אני עכשיו, יש אותו בסטים, בחינם בערך,
אז אמרתי שזה זמן טוב לעשות סגירת מעגל. מה גם שתמיד אני משחק משחקים חדשים במקביל למשחקים ישנים שאני תמיד רוצה לסמן עליהם V, למרות שאני לא מתייחס אליהם כסימון V, אבל זאת אומרת, זה משחקים שנמצאים אצלי ברשימה הרבה זמן והייתי רוצה לסגור אותם. כן, לכולנו יש חורים כאלה. דאוס אקס. דאוס, כן, לחלקנו יותר מאחרים. פיגר. כן. אז זהו, אלו שלושה... לא כאלו מעניינים, אבל... קילזון 3 שלנו זה מאוד מעניין, אנחנו אף פעם לא מדברים פה על משחקי פלייסטיישן, כי לאף אחד מתענו עם פלייסטיישן. זה בעיה. כן, האמת זה כן. אבל אז אני אשמח להרחיב אם אתם רוצים. אם יש לך משהו מיוחד לספר עליו, אז אולי... לא, לפלטינום, זה הכל, זה באמת שזה משחק יריות טוב, חמוד. יותר טוב מ-Call of Duty? לא יותר טוב מ-Call of Duty, קצת שונה, זאת אומרת יותר עתידני, חללי כזה, כל מיני רכבים מוזרים שעפים לך ודברים שאתה לא רואה בדרך כלל ב-Call of Duty. פחות אפור, לא? מה? פחות אפור. כן, פחות אפור. בכלל, המעצבי שלבים שם השתגעו קצת, יש כל מיני סוגים של שלבים מאוד יפים, יש כאלו עם יותר צמחייה ויותר צבעוניים כאלו ויותר, ומצד שני, שטחים אורבניים שהם הרוסים ככה. נחמד. משחק הדגל של הפלייסטיישן עכשיו. כן, הוא מוביל את גם את כל העניין של התלת ממד. יצא לי לשחק את הקילזון 3 על תלת ממד גם, שזה באמת חוויה יוצאת דופן. אבל בבית אין לי עדיין את הטלוויזיה תלת ממד, אז מסתפק באופן הרגיל. זה בהחלט משהו שהייתי רוצה לנסות מתישהו. כן, זה באמת, אני חשבתי שזה יהיה עוד איזה, כמו לראות איזשהו אבטר, אבל ברגע שאתה משחק, משחק בתלת ממד ואתה ממש חלק מזה ואתה מסתכל ימינה שמאלה, קצת מחזיר אותי אחורה על הווירטואל ריאליטי הזה שניסו לעשות פה פעם בשנות בכלל בעולם בשנות ה-90, שלא כל כך הצליח, אבל החוויה שלו הייתה מאוד חזקה, ובתלת ממד החוויה היא פשוט מדהימה. יצא לך אגב עם המוב לשחק בו? לא, עם המוב לא, הוא גם הוביל את הדגל של המוב, כי כל פעם שאתה מפעיל גם את המשחק, יש איזה 10-15 שניות שהוא מסביר לך איך להחזיק את המוב, שזה גם מעצבן אפרופו שאפשר להעביר... לא, לא נכון, נו מה, הוא לא יודע שאין לך מוב, עדיין מסביר לך את זה? אז זהו, הוא מסביר לי זה כל פעם, איזה 20 שניות לפחות שאתה צריך לחכות ולראות כן כן, וזה בסוף סתם פרסומת למוב לדעתי, שזה פשוט נצרב לך במוח אחרי שאתה משחק 50 פעם. כן, אז ועכשיו משמו מתחשק לי לקנות מוב, אני לא יודע למה. אני חושב שהאמת לזכותם יאמר שהם מוציאים משחקים אמיתיים למוב, בניגוד לקינקט ולווי. נכון, הקינקט בינתיים אין לו משחקי... המשחקים הם בינוניים ומטה, בוא נגיד... זה נכון, כאילו, אוקיי, יש את הקומיקס של פני ארקייד הזה על הקינקט מול מוב, שאולי הקינקט מבחינת משחקים הוא... הוא די מאפן, אבל מבחינת כל שימוש אחר פחות או יותר, זה מוצר מהפכני ומדהים. זה מאוד נכון. הקינקט הוא נורא פספוס בקטע הזה. כן, למרתי אותו לאקסבוקס, היו פשוט מוכרים מצלמה תת-ממדית, וזה היה... לגמרי, זה פשוט... טוב, לא יודע. גם עדיין המפתחים, אני חושב שהם לא יודעים איך לאכול את הדבר הזה שנקרא קינקט. אם אני לא טועה, השבוע קראתי איפשהו ש... אני זוכר מי אמר את זה מהצד של מייקרוסופט או מהצד של המפתחות, שהמשחקים עכשיו הם לא מנצלים אפילו 10% מהיכולות של הקינקט, שזה... אני בטוח שהם ינצלו לפחות 50-60, לא רוצה להגיד... הקינקט הוא בעצם המוח האנושי. כמו שאומרים, בדיוק. הקטע זה שבמקרה של המוב, אז היה לכל המפתחים משחקים, היה להם איזה כמה שנים להתרגל על הווי, והם למדו כל מיני כישורים מאוד חשובים. במושן קונטרולרס, כמו איך לעשות פרסט פרסון שוטר על בקר כמו מה שיש לווי. במקרה של הקינקט לא היה להם את זה, אוקיי, היה להם את הפלייסטיישן איי, אבל או את האי-טוי לפלייסטיישן 2. אין שום דבר טוב שאפשר ללמוד מהאי-טוי. זהו, אבל כאילו, אוקיי, סבבה, יש הבדל גדול מאוד בין המצלמות האלה למצלמת עומק, והרבה דברים שאפשר לעשות עם מצלמת עומק, שאי אפשר לעשות עם מצלמה רגילה. והם פשוט לא כל כך יודעים מה לעשות עם זה, עדיין. נכון, אבל כן, המשחקים היום הם לא, אני לא חושב שהם
מושכים יותר מדי לקהל גיימר הארדקור, אבל עם הזמן באמת ש... אני חושב שזה כן ישתפר וכן נוכל לראות משחקים בפלטפורמות של FPS'ים וכאלו בכיף על הקינקט, ברגע שידעו לנצל את זה כמו שצריך, ועדיין לראות כמה שפחות אידיוט בסלון מול הטלוויזיה. מקווה טוב. שוב מדברים המון על הדברים ששיחקנו, אז דקל, תגיד מהר שלא שיחקת בכלום. אני כן שיחקתי בדברים. אתה לא שיחקת בכלום. שיחקתי. אני, תראו, אני סיימתי את Just Cause 2, ולא הפעלתי אותו ולו פעם אחת בשבועיים האחרונים. אני חושב שגם לא שיחקתי באמת באף משחק אחר מאז. אף משחק כאילו אמיתי, בואו נגיד. אז ניצלתי את ההזדמנות לשחק בכל מיני משחקים קטנים שהסתובבו לי על המחשב. המשכתי טיפה באוסמוס, שדיברנו עליו כבר בעבר. הוא התברר כמשחק הרבה יותר נחמד מההתרשמות הראשונית, הוא מאוד זני שכזה, עד בדיוק עד הנקודה שבה הוא מתחיל להיות קשה, ואז הוא מאבד את כל הזניות שלו, ואתה גם מתחיל לעבוד, ואתה מתחיל ככה לשחק עם הצד זמן והתד זמן, ולחשב בדיוק מה אתה, כמה מהחומר של עצמך אתה תשחרר בשביל להגיע, כי הוא פשוט נהיה קשה מדי. זה קשה מוצלח? קשה, לדעתי זה קשה מדי, כן? הוא משחק שאמור להיות כזה נחמד של פלואו עם המוזיקה הזאת שמאוד מרגיעה אותך, לא אמור להיות משחק כזה מסובך, לדעתי. זה בגדול מה שעשיתי, טיפה ב, אני יודע מה, בדרופליץ היה חמוד, פאזל דיימנשן. אני מדבר פה אגב, כולם משחקים מההמבל אינדי בנדל השני. פאזל דיימנשן, שרקתי בו בערך 5 דקות אחת שחלטתי שהוא לא בשבילי. מה שכן עשיתי, דמי, אני אזכיר פה את לום, וזה הזכיר לי שאני, טוב, הרבה פעמים דברים מזכירים לי דברים. ראיתי לפני בערך 3 שבועות פרסומת למשחק בשם הורד, בסטים. וזה הזכיר לי את משחק שהייתי משחק בו בשנות ה-90 הצעירות וה, לא יודע, הקסומות, בשם The Horde. אלו שני הורדים שונים. הורד במובן של, לא יודע, מעדר או משהו כזה. מישהו מכם מכיר אותו? לא, מעניין, כי איכשהו זכר אותו בתור משחק מאוד, אני וחבר שלי שחקנו בו ככה, הכל מאוד מפורסם כשאתה בן 15, לא יודע כמה אתה בשנות ה-90, 15-20 פחות, היי, כן, לא, הייתי, כן, הייתי יותר צעיר, זה היה אני חושב סוג של תיכון כזה, זין. זה משחק בכיכובו של קיר קמרון, לפחות אני זוכר את זה, היו שם קטעי וידאו בגרסה שאני שחקתי, אבל בגרסה שעכשיו הורדתי, דווקא זה הכל סטילס, זה טיפה חבל, כי אני זוכר שהקטעי קישור יהיו די משעשעים. הוא מעניין, כי יש בו שילוב של אסטרטגיה ואקשן, אתה משחק איזשהו סוג של עיקר, אני לא יודע מה, אני לא יודע בדיוק מה אתה עושה, יש לך חרב, וזה חשוב, אתה מנסה להגיע לסגסוג של הכפר שלך, העניין הוא שאתה יכול לבנות, אני יודע מה, קצת לשים איזה פרה או שתיים, לנטוע עצים, לנטוע יבול, אבל פעם בעונה מגיע The Horde, שזה סוג של יצורים קסומים כאלה, שאוהבים נורא לאכול, פשוט אוכלים לך את הכל, ואתה צריך לרוץ ברחבי הכפר שלך ולהרוג אותם. אני שומע את השקט מהנטה שלכם, אתה אומר לכם, למה שמישהו יתעניין במשחק הזה? אני פשוט לא מכיר אותו, אז אני עכשיו מנסה כאילו בדיוק לראות תמונות, וזה לא מוכר לי בכלל? זה ממש מוזר. זה קצת מזכיר את פארמוויל לפי התמונות. זהו, אני שיחקתי בו, החברה שלי עומדת מהצד ואומרת, עידן, אתה משחק בפארמוויל? זה כזה, לא, זה The Horde, את חייבת להאמין לי. כן, איכשהו בזיכרון, המשחקים תמיד נראים יותר טוב ממה שהם נראים באמת. הם גם נשמעים יותר מפורסמים, כי גם אתה וגם חבר שלך מכירים אותו. בדיוק, זה היה חייב להיות. בקיצור, זהו, אלו המשחקים שלי. אוקיי. למען האמת. אני אגיד מהר, כי לא שאתם לי זמן בכלל חצופים. אני סיימתי את GTA 4 השבוע. מזל טוב. מזל טוב. ציפיתי למחיאות כפיים סוערות, אבל כאילו גם קצת מזל טוב, זה בסדר. זה לקח לי המון זמן. אני לא אדבר על זה, כי באמת, GTA 4, דיברנו עליו גם ככה יותר מדי בתור משחק של 3 שנים. מה שכן שיחקתי, שהוא חדש באיזושהי צורה, יש דמו של משחק שנקרא Swarm, שיצא לאקסבוקס Live Arcade. Swarm, Horde, אותו דבר. כן, בדיוק אותו דבר. אוקיי. והרעיון של Swarm, וזה קצת מוזר להגיד את זה,
הרעיון שלו זה משחק פלטפורמה שאתה שולט בו על 50 יצורים בו זמנית. בקיצור, זה עובד די טוב במפתיע הקטע הזה, כאילו יש לך קבוצה של 50 יצורים קטנים כאלה, כחולים שנחתו על איזשהו, התרסקו על איזשהו כוכב, והם צריכים לאסוף מעין שרשראות DNA כאלה, להביא אותם בחזרה ליצור שהשריץ אותם, משהו כזה. ובעצם אתה שולט בכל ה-50 יצורים בו זמנית, כשאתה יכול לבחור לקבוע תוך כדי המשחק את הפיזור שלהם, אם הם יתפזרו על פני שטח גדול בזמן שהם הולכים, או על שטח קטן יותר. בקטעים שבהם אתה צריך לעבור לפלטפורמות צרות, או שיש הרבה מלכודות, אז אתה צריך לקבץ אותם בקבוצה קטנה. והרבה מהמשחק מוקדש ללהרוג כמויות מטורפות של הדברים האלה בדרכים יצירתיות. כאילו, יש לך 50 אמנם, אבל כל הזמן אתה מקבל חדשים, יש נקודות שבהם מתחדשים לך כל ה-50 האלה. ולפעמים קופצות כאלה מלכודות דובים מהקרקע, או כל מיני קפיצים כאלה, או שהם נופלים מהקצה של פלטפורמות, או נשרפים, או נמחים, או כל דבר. כמו למינגס. זה למינגס. זה לא למינגס, כי אתה לא... אתה שולט עליהם. אתה שולט עליהם, אתה לא... אין, יש לך אמנם מטרה באמת שרק אחד, שלפחות אחד מהם יגיע לסוף, אבל קודם כל הרבה פעמים אתה רוצה שהם ימותו, כי כשהם מתים לך משתחררות עוד שרשראות דנ"א כאלה שאתה יכול לאסוף, הרבה פעמים אתה משתמש בהם בתור בשר תותחים, והמשחק ממש מעודד את זה שתרוג אותם בעוד המון דרכים. יש כזה דבר שנקרא death medals, שהמשחק נותן לך על כל אחד שמת בכל דרך, ואני הרגת 500 יצורים בעזרת לשרוף אותם, קיבלת bronze fire medal. אז המשחק מצד אחד מאוד מעודד הרג מאוד מאוד מסיבי של היצורים האלה, מצד שני אתה חייב תמיד כמות מסוימת שלהם בדרך כלל בשביל לעבור אתגרים שיש מולך בהמשך, אז אתה צריך לאזן את זה איכשהו. וגם אפשר להשתמש בהם בכל מיני דרכים נחמדות, נניח אפשר להרים אותם אחד על השני כדי להגיע למקומות גבוהים יותר. בסך הכל זה משחק די חמוד, לא שווה את $15 שהוא עולה, אבל די חמוד. זה איזשהו מוטיב חוזר באקסבוקס לייב ארקייד, הקטע הזה של לא שווה את $15 שהוא עולה. כן, מאז שהם יקרו את המחירים של משחקי אקסבלה טובים ל-$15, אז זה חוזר על הרבה משחקים, הקטע הזה. כן, אוקיי, יותר יכול להיות שאני אקנה אותו מתישהו שיהיה לי משעמם, אבל ברגע שזה נהיה כבר $15, זה נהיה תוצאה שאני אשכרה שוקל אם שווה לי לעשות, או שיש לי דברים יותר טובים לשחק בהם עכשיו. שזה $10 או $5, אז אני לא חושב על זה בכלל, כאילו יש הרבה יותר סיכויים שאני פשוט... טוב, קצת משעמם לי, אני אקנה את המשחק. עכשיו יצא חבילת שלבים לאילו מילו, היא עולה $3. אני לא יודע אם אני אשחק בזה אי פעם, למרות שאני מאוד אהבתי את אילו מילו, אבל כבר קניתי אותה, כי נו מה, $3. זה מה שסטים הבינו שהופך אותם לכל כך טובים. סטים, כן. כן. טוב, אז גיימס, דמיין, אתה תתחיל? אפשר? כתבת משהו? נאום. לא, תספר לנו מה זה. מה, במגזין כתבתי, כן. באמת? אני לא ראיתי כתבות שלך. דור שי זה אני. דור שי זה אתה? כן. בינינו, מה, כן, מה, בינינו מה? ובין אלפי הקוראים שלנו. אתה כן. דור שי? כן. אוקיי. כי במגזין עצמו הופיע קרדיט כאילו לדמיין. אבל לא בתור כותב. כן, אבל הבעיה היא שיש גם רעיון שעשו איתי שם, והם ראו את זה קצת בעייתי שגם אני כותב וגם עושים לי רעיון. זה נראה, האמת היא קצת מטופש, אז... זה הוחלט ככה. בסדר, אין לי בעיה. סבבה, לא נגלה לאף אחד. כן. חוץ משוב, אלפי המאזינים שלנו. תשאירו את זה בין שלושתנו, כן? שאף אחד לא... אתה כתבת את הרעיון איתך? אני מצטער. לא. את הרעיון לא. את הרעיון שאלו אותי שאלות ועניתי עליהם, והעורך ערך את זה, אבל זה לא אני כתבתי. אני לא כותב על עצמך. מה, לרעיין את עצמך זה באמת פתטי. כן, זה... לא, כן, יש פה דופקים קופה, כתבתו של דור שי. נכון, נכון. משום מה, לא יודע למה נתנו קרדיט לדור שי, אבל לא, זה לא אני כתבתי. אוקיי. אולי דור שי זה שם גנרי לכתבים. מה זה? אולי דור שי זה כזה שם גנרי לכתבים מקראיים. לא, אני חושב שמישהו פשוט גנב את הפסודונים של דמיין, ועכשיו הוא משתמש בו בתור שלו. יכול להיות, יכול להיות. טוב, מספר קצת על המגזין, מה הוביל ליצירה שלו וכאלה. אוקיי, אז למי שלא מכיר, גיימס זה מגזין גיימינג, גיימס עם זד בסוף, זה מגזין גיימינג ישראלי חדש שיצא, האמת יצא לאור בראשון לאפריל. מי שמוציא אותה זה ידיעות אחרונות, הם עשו את זה בשיתוף שלנו, אנחנו שייכים לקבוצת ידיעות, האתר שלנו, Games.co.il.
ובעצם העלינו מגזין שאני באופן אישי מאוד שמח שיצא, במיוחד שאני זוכר שהייתי רץ לחנויות תמיד לקנות את, זוכר מה היה כבר, היה וויז, היה פריק, כן. היה זומבית, כן, כל מיני, אני חושב שוויז האחרון שעוד ככה התקיים לו בשנת 2000, ואז הוא ככה קרס כמו כולם, ומשנת 2000 לא היה פה אף מגזין גיימינג ככה גדול ומושקע ורציני ובתפוצה מאוד רחבה, וחשבנו לתת לזה צ'אנס, ואני מאוד שמח לקחת חלק בזה, וזהו, וככה בעצם יצא מגזין גיימס. עד אוקטובר 2001 היה את וויז, כאילו, כמעט עשור לא היה פה. כן, כמעט עשור, חנויות פה והדוכני העיתונים היו ריקים מגיליונות גיימינג בעברית. שוויז היה האחרון? וויז היה האחרון, כן. דורון פרידמן, העורך של המגזין הזה, הוא גם היה העורך של העיתון זומבית בזמנו. וכן, בוודאות הוא אמר לי שוויז היה האחרון. לא היה את PC פלאס? הוא היה סוג של מגזין? היה את הזמן הזה שנראה לי היה שם, שתרגמו את PC גיימר לזמן קצר. עשו כאילו מהם גרסה מתורגמת של PC גיימר, לא היה בדיוק, אין מה להשוות מבחינת ההיקף, אפילו זה מה שהיה וויז בזמנו. אני אפשר לדבר על שלכם, כאילו גיימס, אני מחזיק אותו בידי 160 עמודים מכובדים, שזה מרשים. כן, מתוכם 50 עמודי תוכן. לא, דווקא יש הרבה יותר מזה. אוקיי, אז בסדר. אני חושב שיש, זה מחולק לשני שליש, אם אני לא טועה בספירה. כן, 50 עמודי תוכן. לא, שני שליש. אני חושב שהוא התכוון בכיוון. שני שליש תוכן, שליש פרסומות. לא, אין כאן, כן, יש כאן הרבה תוכן, אבל אני קצת התחלתי לקרוא בו, קראתי בערך סדר גודל של חצי מהמגזין, קודם כל זה מגניב. אוקיי. זה נכון שאפשר להשיג את הכל באינטרנט וכאלה, ועוד שנייה נדבר על זה שזה תכף הבעיה העיקרית שלכם, אבל עדיין יש משהו כיף בלקרוא מגזין, או אם ננסח את זה בצורה פחות עדינה, לקרוא כתבות בשירותים שהם לא על המסך 40 אינצ'ר. תפסיק כבר לדבר על כתבות שירותים שלך. כולם יודעים שבסופו של דבר שם קוראים מגזינים, לזה זה מיועד. אני קורא אותם באוטובוס, בסדר? בסדר, אני לא נוסע באוטובוס. האייפד, אני חושב, דרך אגב, זה הדבר הבא לשירותים. כן, זאת אומרת, אני מעדיף את זה ושלא יהיה לי נייר טואלט. אני מטריד משהו? אבל אני הייתי בטוח שככה מתגו אותו, כאילו בתור מחשב שירותים. בתור נייר טואלט? כן, לא סתם הפד שם. היה נחמד להקליט איתכם. בקיצור, אז זה מאוד מגניב הקטע הזה, אבל הדבר העיקרי שצרם לי זה שאני רגיל גם בבלייזר שיש לפעמים ההפרדה בין התוכן שנכתב על ידי הכתבים לתוכן הממומן, מה שנקרא. שהיא לא כזאת בולטת. הדבר העיקרי שצרם לי זה שהמדור סלולר שלכם הוא תוכן ממומן של אורנג', שלא רשום בו בשום מקום שזה תוכן ממומן. כן. אוקיי. ואם זה לא, אגב, אם זה לא, כאילו אורנג' לא שילמו, אז זה לגמרי. אז הם צריכים. זה לגמרי תוכן ממומן. הם כתבו שזה החברים שלנו באורנג' נתנו לנו את ה... כן. whatever, אני יכול לצטט. לא, אבל בקיצור, זה הדבר היחיד שממש... צרם לי, כאילו ש... אז בעצם, אם אני מבין נכון, אתה לא הבנת את ההפרדה בין תוכן שיווקי לתוכן רגיל. לא, אני בראש שלי אני הבנתי את היפה מאוד, מפריע לי שההפרדה לא מספיק ויזואלית. אני התרגלתי, גם בלייזר יש את הקטע הזה שעל המדורי פרסומות שלהם הרבה פעמים כותבים מדור אינפורמטיבי. שזה... בולשיט. כן, כאילו, זה קריצה, זה סוג של קריצה, אבל זה עדיין צורם לי שהם לא קוראים לזה כאילו תוכן שיווקי או מדור פרסומי. אז גם פשוט פה, בדיוק אותו, okay. אותו דבר. אבל זהו, חוץ מזה, זה מגניב, אבל אתה יודע, השאלה שבטח נשאלת עשרות פעמים, היום מגזינים מודפסים לא מצליחים כל כך. זה לא שאלה. נכון. אני בטוח שתתמודדו. דעתך סימן שאלה? הם בירידה, אין ספק שזה בירידה, אבל עדיין אני חושב שיש למגזינים מודפסים יתרון כלשהו על... על לקרוא חומר בווב. כשאני לפחות קורא חומר בווב, יש לי מעט מאוד סבלנות. אני קורא אולי כמה שניות, ואם אני לא מתחבר ממש לכתבה, אז אני ישר עובר למשהו אחר. וזה בגלל שאתה מקבל כל כך הרבה אינפורמציה בווב, אולי אפילו יותר מדי,
שאתה צריך לברור בעצמך את מה אתה קורא ומה לא. בניגוד למגזין, שאתה מקבל בעצם את הכל כבר מוכן ומלוטש, ואתה יכול אפילו, בן אדם שהוא קורא מגזין, יש לו הרבה יותר סבלנות לקרוא, כי הוא מתיישב ועכשיו הוא בא לקרוא את זה, הוא לא עושה שום דבר אחר. אז אני חושב שפה יש יתרון שאנחנו יכולים להכניס שם כתבות יותר ארוכות, יותר שנכנסות קצת לעומק, מאשר חומר שקוראים אונליין, בוא נגיד, יש גבול מתי אנחנו מאבדים כבר את הבן אדם שהוא קורא שם. אני חייב להודות שיש בזה משהו. אני סקפטי. זה לפחות איך שאני מנתח את העניין הזה. תראה, אין היום, אם אנחנו ננסה להתחרות מבחינת זמני עדכון ורלוונטיות ודברים כאלו, אין מה להשוות. אין מה להשוות. זה, אגב, מבחינה הזאת זה כאילו, מעין השער האחורי שלכם. נכון, זה ההוכחה הנצחית ש... זהו, כאילו מכה כואבת כזאת, כאילו בדיוק בנקודה שבה העיתונים לא יכולים להתחרות בתוכן המיון. בדיוק, והתחייה של דיוק נוקם הייתה בדיוק ביום שהורדנו את זה להדפסה, ולא יכלנו לשנות את זה כבר, והוא עדיין מופיע שם בחמישי למעלה. אז זהו, אז זה הדבר הכי גדול בעצם שאנחנו יכולים לתת בתור מגזין, וגם בעצם שהמגזין עצמו בחר לך כבר את התכנים, אתה יודע שהם פחות או יותר מינו אותם וסיננו אותם ועבדו עליהם ספציפית, ואין שום פילר שפשוט היה איזשהו יום, מה שקורה באתרי האינטרנט, גם אצלי למשל, לפעמים יש ימים שהם ממש ממש ריקים מתוכן, אז מעלים דברים שהם פחות מעניינים. מה, יש לך דוגמה למשהו כזה? מה זה? נגיד ארבע דוגמאות לדברים כאלה? משהו בסגנון, יש לך אולי איזה ארבע דוגמאות שאתה יכול לדבר עליהן? יש לי ארבע דוגמאות. קראתי את הפוסט אצלכם. אז זהו, אז פחות או יותר הדבר הזה, שאין שם פילרים, אין שם דברים ששמנו כי וואלה היה יום יבש. כל מה שהעלינו זה כי באמת חשבנו שזה יעניין את הקוראים, והשקענו המון המון בכל כתבה, וזה היתרון בעצם במגזין. מעבר ליתרון הפיזי, שבאמת אפשר לצרוך אותו בכל מיני מקומות חשוכים וקטנים ומסריחים, אבל לא רק שם, אני חושב שאני אישית מאוד קורא מגזינים בטיסות, בנסיעות, בתורים, שאני מתייבש איפשהו. אז נכון שהזמינות של האינטרנט היא היום כמעט ב-95% מהמקומות, אבל עדיין אני לא חושב שזה מת לגמרי. אז זהו, אז על זה אנחנו בונים, ומקווה שיילך. אני שכחתי מה מרצה להגיד. יש כאילו ציפיות מבחינת מחירות, או כמה הדבר הזה, כאילו, איך אני אנסח את זה? כמה אתם מצפים, כמה המגזין מצפה להיות רווחי בשורה התחתונה? כי אני מניח שזה מה שיהיה חשוב. נניח, הבעיה של וויז בזמנו, אם אני זוכר, לא הייתה שהוא לא היה רווחי, אלא שהוא לא היה רווחי מספיק. ובגלל זה מודן בזמנו סגרו אותו. אוקיי, זה, תראה, זה היה שאלת תרתי משמע מיליון הדולר, אבל בפועל... הסיבה לכל כך הרבה פרסומות זה בדיוק בגלל זה, שאני לא חושב שזה כל כך הרבה האמת. זאת אומרת, אני חושב ששליש, שני שליש זה יחס שהוא בסדר. אז כן, זה בערך היחס, שוב, בלייזר זה הדוגמה שיש לי בראש כזאת, כי זה המגזין בתפוצה הכי רחבה שאני מכיר בארץ. כן, אז מהשלב הזה, אם אנחנו נשמר את הכמות של המכירת פרסומות ואת המחירות של המגזין עצמו, אני חושב שיהיה אפשר להמשיך לאורך זמן. וכבר אנחנו מתכננים מגזין גיליון נוסף ביולי שייצא, שיחסה את E3. אנחנו מתכננים לטוס לשם כמה חבר'ה, ובאמת לתת 20-30 עמודי תוכן מלאים על כל E3, על מאחורי הקלעים, על הדברים הקטנים שלאו דווקא בדרך כלל נוגעים בהם, או יכול להיות גם שאתה תפספס בווב, כי כל יום יש לך תוכן חדש. וקצת זוויות ישראליות לעניין הזה. זאת אומרת, אנחנו מתכננים הרבה מאוד דברים שיהיו בגיליון הבא, וכרגע זה בוודאות שיצא גיליון הבא. אגב, זהו, זה גם איזה נקודה שאני רוצה לשאול לך עליה. כאילו, רשום שזה גיליון אפריל-מאי על הכריכה שלו, אבל לפי מה שאתה אומר, זה אמור לצאת פעם ברבעון, גיליון. כרגע מתוכנן ביולי, כן. אפריל-מאי, ביוני תסתדרו, וביולי יהיה בסדר. אוקיי. אני לא יודע למה רשמו אפריל-מאי, okay. אבל... אני מקווה כי זה מתכנים לעשות את זה דו-חודשי לפחות.
אבל תראה, יש שם דברים, יש לנו נגיד רעיון אחד קצר עם, עם חבר'ה מרוביו, מהחבר'ה שפיתחו את Angry Birds, עם המעצב הראשי של Mortal Kombat, ועם Operation Flashpoint, עם ה... גם עם אחד המעצבים שם. אני לא זוכר מתי הפעם האחרונה היה באיזשהו אתר ישראלי, איזשהו רעיון עם מישהו ככה בכיר מאוד בחברות האלו, אז יש יתרון למגזין, וכשאתה בא בתור מגזין יותר קל להשיג את הדברים האלו, ואני מקווה שזה עוד אחד מהדברים שאנשים מקבלים במגזין הזה, שהם לא מקבלים ביום יום באתרי גיימינג ישראלים, שבעזרת הכוח של המגזין בעצם יכלנו להשיג אותם, לא יודע כמה אני בתור אתר גיימס יכול להשיג. או אנחנו בתור הבלוג הפופולרי בארץ. אתה טוען שעצם זה שאתם מגזין מודפס נותן לך את הכוח לעשות את זה? כן, כן, הם נותנים בחול לפחות המון תשומת לב למגזינים מודפסים. בחול, אני לא יודע, אני בטוח שהם ירדו כמו כולם, כמו כל העולם, זה איזשהו טרנד עולמי, זה לא רק בארץ, אבל כן יש להם משקל מאוד גדול בחול. אני יודע שגיים אינפורמר כל שני וחמישים מוצאים איזשהו סקופ ילדי שגם לאתרים הכי גדולים אין, וכל מיני תמונות חדשות, ואני חושב שמגזין שמוציא תמונות ראשונות מודפסות, זה משהו שהוא לא נתפס, כי מגזין צריך לרדת לדפוס שבועיים לפני, שבוע לפני, משהו כזה, עוד הפצה. אני לא, קשה לי מאוד, צריך להגיד באמת כל הכבוד לאנשים האלו שעדיין משיגים סקופים במודפס ולא בוואב. אבל כן, הם נותנים לזה המון המון חשיבות בחול, וכשאתה בא גם ברזומה של ידיעות אחרונות, שלא איזה מישהו ש... איך תדע כמה גולשים יש לו ומי הוא בכלל, אז זה כבר משהו אחר. מתייחסים לזה בצורה יותר רצינית. לפחות מהניסיון שלנו. אגב, זה איזשהו, אני קורא בכל הרעיונות האלה, יש בהן הרבה מהקדמה, יום, אני ממש נתקע למילים. ברעיונות האלה, הרבה מהקדמה מתבזבז בעצם על להגיד, יו, אנחנו כאלה קטנים וכאלה מאפנים, אבל תראו איך אנחנו השגנו רעיון עם whatever, 1, 2, 3. זה איזשהו קו עריכתי כזה? זה ניסיון שלהם להיות בלייזר? לא. לא, אני לא חושב, אולי גם הקו הרחתי של בלייזר הוא ממש לא תראו כמה אנחנו קטנים, הקו הרחתי של בלייזר זה תראו כמה אנחנו מגניבים וכולכם גרועים. נכון, נכון. אוקיי. למרות שיש נגיעות כאלו גם במגזין הזה. זהו, אני לא חושב ש... כן, אני שמעתי הרבה אנשים שדווקא אומרים לי לגבי העניין המתנסה משהו, שפה ושם זרקנו כמה מילים כאלה, אני חושב שזה בטוב טעם, ולרוב זה היה בנימה הומוריסטית, יכול להיות שאנשים קצת לא הבינו את זה, אבל בסדר, צריך לזכור שזה סך הכל גיליון ראשון, זה משהו שאנחנו מתכננים שיהיה הרבה זמן, ובתפוצה קבועה, וגיליון ראשון לא יכול להיות מושלם. וזה איזשהו קו שלא יודע, חשבנו שיהיה מגניב לעשות, ובסוף... אם זה היה במקום או לא, לא יודע, נראה עם הזמן אני חושב, אבל זה, לא היה פה שום ניסיון לעשות איזשהו קו עריכתי כזה או אחר בתחום. כן, וגם נכון לרגע הקלטה זה גם בחנויות רק כמה, 5 ימים המגזין בינתיים? כן, כן, משהו לא, כזה, הוא התחיל עם אחר בשישי בפועל. 5 בערב, 6. כן, נכון. אוקיי. טוב, רק... איזה הערה אחת כזאת לסיום, יש בניסיון לפנות לקהל רחב יותר, אז יש דברים, יש למשל הקריכה את הכותרת משנה הנפלאה, מתברר שיש גיימריות ישראליות שוות? כן, זו הייתה כתבה שהיה לי מאוד קשה לעשות. אם אתם מבינים למה אני מתכוון. אני רוצה להגיד, אני כאילו בתור מי שמחשיב את עצמו גיימר בוגר ושקול, אני לא יודע מה, כאילו יש את הצד שלי ש... אומר, נו, באמת, זה שוביניסטי, זה לא יפה, זה חצוף מאוד, ויש את הצד שלי שחושב שזה ממש ממש מגניב וכל הכבוד לכם. אני מאוד נקרע בין שני הצדדים שלי במקרה הזה. אוקיי. זה כאילו נראה לי מאוד מאוד זול ואני מאוד אוהב את זה. זה מה שאני מנסה להגיד. אוקיי. תראה, אני לא... בסוף זה לא המדור הבת של השכן בבלייזר שאנחנו מצלמים אותם בצורות כאילו קצת באמת שוביניסטיות ו... וזולות, אבל... ונותנים להם בתמורה סטל בשטח תחתונה, כפוס. כן, אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה שאין כתבה מקבילה למסבר שיש גיימרים ישראלים שווים. ברור. כלומר, יש פה לא מעט חיסון של התחורות. אני חושב שזה מעניין מישהו.
אני בטוח שזה מעניין מישהו, אבל, אבל פחות, אולי נעשה את זה בבא, לא יודע, אבל, אבל זה פחות מעניין מגיימריות, שמטרה של הכתבה הייתה בעצם להראות לאנשים שוואלה, לא כל גיימרית שמשחקת חייבת לראות כמו, כמו גיימר. כן, כמו גיימר במצב לא טוב. זה בעצם היה, זה איזשהו משהו קליל כזה, להראות לאנשים שיש אנשים שיש נשים שמשחקות, שהן נורמליות, שהן נראות טוב אפילו, שהן מסתובבות בינינו במועדונים, ולא לא חייבים להיות איזשהו פריק כזה או, או פריקית כדי, כדי לשחק. לא היה שם שום ניסיון לאיזשהו משהו סקסיסטי או, או משהו בסגנון. אני, תראה, אני לא לוחם פמיניסטי דגול, ואני לא חושב שעכשיו זה הזמן להיכנס לדברים האלה, אבל זאת נראית לי כמו חתיכת התעממות להגיד, מה, לא רוצים להגיד שום דבר, סתם חשבנו ש... אוקיי. אבל באמת, כן, זהו, בואו, let's keep it at that. כמו שאמרתי, אני כאילו, אני קורא את זה וזה נראה לי זול, אבל כאילו סבבה, אני, תראה, תכלס זה דרך לפנות, לגרום לזה שיותר אנשים מהקהל יעד יקנו את הגיליון הזה. אני חושב שניסחת את זה טוב. תן לי שלוח הקישור לתרבות אונס של נעמי וינר. נכון, האמת, בוא נשים קישור לזה בבלוג, אם כבר אנשים... כאילו, בשביל שאנשים ידעו על מה אנחנו מדברים, אבל בוא נגיד שעדיין יש מרחק עצום בין זה לבין, נניח, השאר של בלייזר, או אפילו מנטה, או כל מגזין אחר, פחות או יותר. כן, אני מסכים. אוקיי. למרות שלא יודע, קצת יש החפצה מזעזעת של קרייטוס על השאר פה. בצורה שבה הוא מוצג טופלס, נראה לי מאוד מוגעת. טוב, אז אנחנו ככה גולשים מהזמן שלנו, אז... ממש ככה בקצרה, כי זה איזשהו ראש שאנחנו לא יכולים להתעלם ממנו. ה-3DS יצא השבוע, תכלס, כשאתם שומעים את זה, זה כבר לפני שבועיים. יצא סוף סוף בעולם המערבי, מחוץ ליפן. וזהו, דמיין, לך יצא לשחק בזה? כן, יצא לי. אוקיי, מה חשבת על זה? בהתחלה, עד שתפסתי את הזווית כדי לאחוז במכשיר עצמו ולקבל את המנה של התלת ממד, לקח לי איזה דקה בערך, אבל אחרי זה ממש... אני התחברתי לזה ממש. האפקט של התלת ממד פשוט עובד. כן, קודם כל מבחינה הזאת זה פלא טכנולוגי שמודיעים שעובד, הקטע הזה של התלת ממד. יצא לי קצת לשחק בו ממש איזה חצי שעה במדיה גיים. יש להם מן עותק הדגמה בחנות כזאת שיצא לשחק איתו. התלת ממד מגניב. הוא ממש ממש מגניב, אבל יש את הקטע הזה של חלק מהאנשים הוא צפוי, האפקט התמד צפוי לעשות כאב ראש או להיות לא נעים לצפייה כל כך, ואני חושד מאוד שאני אהיה אחד מהאנשים האלה, כי אחרי חצי שעת משחק, את הזווית לא הייתה לי בעיה לקלוט, אני מהר מאוד קלטתי אותה, אני שיחקתי חצי שעה בלי בעיות, ואז הפסקתי לשחק וזה היה כזה וואו, משהו לא בסדר בעולם, לא יודע איך בדיוק לתאר את זה. הוא די שטוח. אני חושב שאם משחקים ככה איזה 3-4 שעות זה יכול לגרום לזה, אם הסוללה לא נגמרת בדרך, אבל כן, היה איזשהו כאב ראש האמת היא, ושיחקתי באמת לא, אפילו פחות מחצי שעה, משהו כמו 20 דקות, משהו כזה, במשחק עם הקלפים של העיריות, וזה היה בעיקר בהתחלה, עד שבעצם העיניים מתרגלות, ואז באמת זה זורם את החלק מזה, אבל באמת הניתוק, ואחרי שאתה משחק, אז התופעות האלו... גם אצלי קצת היו קיימות, אבל לא תוך כדי משחק, זה אחרי זה בעצם. כן, אני גם הרגשתי את זה בעיקר אחרי זה, לדעתי. שיחקתי בסטריט פייטר שיצא ל-3DS, שהוא כאילו בסדר, משחק מכות חביב, אין כל כך הרבה, במשחק מכות דו-ממדי האפקט תלת ממד לא כזה מורגש, אבל שיחקתי אחרי זה ב-Ridge Racer, שמשחק מרוצים שבו זה כבר היה מגניב ממש הקטע של האפקט התלת ממדי. מצד שני, הרבה משחקים עשו לי כאב ראש, כמו Dark Void, ולא היה צריך בכלל תלת ממד כדי שיחאיב לי את הראש. אבל כן, אני חושב שהמכשיר עצמו הוא מדהים. אם באמת לא יהיו כל מיני תופעות לוואי של סחרחורות וכאב ראש, זה משהו שאני אבדוק בזמן הקרוב, ברגע שאני אקבל את הקונסולה שלי. וואלה. כן. קנית? או קיבלת לביקורות? קניתי את המשחקים, האמת, אני עובד הפוך תמיד, אני קונה את המשחקים ומחכה לקונסולה, אבל אני אמור לקבל את הקונסולה בקרוב. החיי בטריה הקצרים שלו, אבל זה דבר בעייתי לדעתי, זה אחד היתרונות הגדולים של ה-DS המקורי. זה נכון. זה והספריית משחקים המאוד נרחבת שלו שכרגע אין ל-3DS.
לא, יש, כי כל המשחקים האלה גם עובדים על ה-3DS. כן, אבל נו, אף אחד לא יקנה 3DS. אנשים שיש להם 3DS לא יקנו 3DS בשביל המשחקים של ה-DS. לא, אבל זה ספריית משחקים שאתה יכול לשחק עליה כבר ברגע שאתה קונה את ה-3DS, כאילו, אתה לא צריך עכשיו... תראה, אני... יש לי נינטנדו DS אמנם בהשאלה, אבל יש לי... בהשאלה שכבר נמשכת שנה וחצי, יש לי נינטנדו DS, אני עדיין חושב לקנות את ה-3DS, מה שכאילו... מה שמציק לי זה באמת ה... חיי סולדה קצרים יותר, ושבאופן כללי בדרך כלל לקנות קונסולות בהשקה זה קצת בעייתי. כאילו בדרך כלל עדיף לחכות עד שהקונה בעוד טכניות ייפטרו בדגמים הבאים, או שיהיו לה, יהיה לזה יותר מאגר משחקים. רק בגלל זה אני לא קונה אותו עכשיו, הוא היה... וגם זה שאני רוצה לקנות אותו, אני דיברתי על זה בפרקים קודמים, זה לא בגלל האפקט תלת ממד עד כמה שהוא מגניב, זה כמעט לחלוטין רק בגלל ספריית משחקים המאוד טובה שיש כבר ל-DS. ושאני בונה על זה שתהיה ספריית משחקים טובה באותה מידה גם לקונסולה הזאת. מה שכן, רק להגיד שהפיצ'ר אבל הכי מגניב שלו זה שיש לו מצלמת תמדית בלתיין בתוך המכשיר. Augmented Reality נראה מגניב מאוד. כן, זה עובד ממש טוב. לא Augmented Reality, רק המצלמה התמדית. שכאילו אתה יכול פשוט לצלם תמות סטילס ואז להסתכל עליהם בתת ממד בתוך המכשיר. זה מגניב, נכון. זה כאילו, מצלמת סטילס זה התמדית הראשונה אני חושב שיוצאת לשוק הרחב. במחיר של 150 דולר. אני חושב שהייתי רואה את מצלמות... הייתי רואה תמונות תלת-ממדיות בעבר, היו כאלה מצלמות גימיקיות שעשו את זה. אגב... אני צריך להדפיס את זה כמובן קודם, אבל כן. אגב, מחיר של 250 דולר בארץ זה עולה סדר גודל של 1,700 שקל. כן, שמעתי את זה, אני לא מבין על איזה שער דולר הם מסתכלים כדי להגיע לסכום הזה, אבל בסדר. אם לצטט... בטח שער דולר גבוה. אם לצטט את... אני לא זוכר באיזה פרוט, נראה לי זה היה פנבויז שאמרו את זה, השער דולר בארץ הוא 1 ל-10, אל תאמין לאף אחד שאומר לך אחרת. כן, יש בהחלט נכון. טוב, בסדר, אז לא ספקנו לדבר, יש לנו המון המון נושאים שלא ספקנו לדבר עליהם בכלל, אבל אופר ישמח לראות עליהם פוסטר משחקים כמו שכל כך אוהב. זהו, אלמן, תודה שהיית איתנו. תודה לכם, היה לי מאוד כיף. תודה רבה, דמי. וזהו, לילה טוב לכולם. לילה טוב, או בוקר טוב למי ששמע אותו, או בוקר. כן, ביי ביי. צהריים טובים, גם לכולם.